מקום מקום לענייננו, השייט הזה החוצה, הטיול הזה החוצה, כשהוא נעשה על ידי אברהם אבינו ונעשה נכון, זה הקריאה בשם השם. זה לגלות אור השם בעולם. כשהשייט הזה נעשה דרך שטות, וישב ישראל בשיטים, ויחל אל העם לזנות אל בנות מואב. כלומר, החיבור עם הגויים בוודאי שצריך להיות, אבל הוא צריך להיות נכון וראוי. הוא צריך להיות עם הזהירות הראויה, שאתה צריך לדעת לעשות את זה נכון, ולא כל אחד ייטול את השם, לא כל אחד בנוי לזה. אז ממילא הטיול הוא לכאורה היציאה החוצה, מחוץ לגבול ישראל, לשוט, לטייל, להיפגש עם אומות העולם. אברהם אבינו ידע לעשות את זה נכון, הדור, דור המדבר, לא ידע לעשות את זה נכון, וזנה אל בנות מואב. אבל בעצם זהו הכוח של האוניברסליות היהודית ששטה בעולם ומפיצה את אור השם, לא בקטע של מיסיון, אלא בעצם הופעתנו. הרי הרב קוק מסביר לנו, וההוד זה בית המקדש, בעולת ראיה, מסביר הרב קוק שאנחנו לא הולכים להחזיר בתשובת הגויים, אלא הם רואים אותנו, מתעלים, מתרוממים, מתקדשים, נעשים עובדי השם גדולים, האור מאיר, ואז הם באים לבקש. היום כבר רואים ניצנים של זה בצד הטכנולוגי, אבל גם בצד המוסרי ובצד הרוחני זה יגיע, ולאין ארוך, בעשרות אלפי מונים, רבבות מונים, לעומת מה שכל הצד הטכנולוגי היום.